שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע של בין ה-20 ל-27 באפריל 2019. אז יש קורס מתחילים חדש שנפתח ואנו מחפשים מישהי תצטרף אלינו אל קבוצת מתקדמות שרוצה להתחיל ומחפשת מצטרפים ומצטרפות חדשות. אז כל מי שרוצה ליצור איתי קשר טלפוני זמן אביבי, אבל גם זמן רגיש שמגיע אלינו השבוע, זמן שהוא יכול להיות נהדר דווקא לריפוי ואיחוי של מערכות יחסים קרובות שקצת התרחקו. הוא יכול גם להוביל לריחוקים חדשים או לפצעים חדשים. צריך במיוחד לשים לב במערכות היחסים האינטימיות הקרובות שלנו עם האהובים והאהובות שלנו. יום שישי, ה-19 לחודש, חירון נצמד למרקורי, כוכב התקשורת שלנו. זמן טוב. אולי לא בארוחת הסדר, אחרי, ככה באמת לשיחות שמקרבות בין נפשות ואולי גם במהלך הסדר עצמו ובין לבבות. חשוב להיות רגישים בזמן הזה. בכלל, זה זמן שטוב להתרכז בו בהיגיינה ובבריאות הכללית והאישית שלי ושל החיים שלי כרגע, כשאלת ההיגיינה והבריאות, ההיג'יה, נצמדת אל השמש ב-20 לחודש. השמש באותו יום עוברת למזל שור, מזל טוב לכל השברים, וונוס עוברת למזל טלה. הדחפים שלנו הופכים להיות יותר מיידיים בזמן הזה. יש הרגשה שאנחנו יודעים יותר טוב מה אנחנו רוצים. יום שבת ויום ראשון הם ימים מצוינים, ימים שכיף ליהנות בהם בחברת אנשים, כיף לצאת לטבע, וכיף פשוט לאכול ולשתות. יכול להיות לנו גם כיף בסביבת אנשים מבוגרים או אנשים חזקים ועוצמתיים באיזשהו אופן. לנו מאיתנו שחוגגים, מובטחת חגיגה לא רעה בכלל. היום שני, ה-22, בוא נגיד שהוא בסדר עד הצהריים, ומאחר הצהריים כבר נהיה יותר לעומתי. בכלל, אנחנו יכולים, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו חווים ביום שישי, ה-19 לחודש, ירח מלא. ומאז בעצם יהיה לנו קצת ירידה אנרגטית, כלומר אנחנו יכולים להרגיש לקראת סוף השבוע יותר, מאמצע השבוע ועד סופו, קצת תחושה של אנטי קליימקס. זה גם יכול להיות קשור לזה שאנחנו בחופש, והנה החופש כבר קורה, ואולי זה לא מה שציפינו בדיוק, ולא בדיוק איך שרצינו. חשוב, מיום שלישי ואילך, להיות מאוד רגישים דווקא לעצמנו ולאנשים מסביבנו, לאיך אנחנו מגיבים, לצרכים שלנו, לרצונות שלנו, לדעת לרפא דברים. לא לכאוב אותם בלבד, וזה יכול להיות זמן מדהים מהבחינה הזאת של פתיחה של איזושהי דרך מחודשת בזוגיות, פתיחה של איזושהי דרך מחודשת עם עצמי, משהו שהוא יותר אותנטי, משהו שהוא מקויל יותר נכון עבורי. יום שלישי, ה-23 לחודש, הירח נצמד ליופיטר בצהריים, זה זמן מצוין להנאה. זה זמן עם מזל, זה זמן שאנחנו יכולים לקחת אותו כחופש. ואכן, אנחנו בחופש, אז כמה נהדר, אבל גם ונוס נצמדת לחירון. ולכן, במקום הזה של מערכות יחסים, עם עצמנו ועם הסביבה, ובמיוחד עם הקרובים והאהובים לנו, מאוד להיות רגישים בזמן הזה. להבין שהוא זמן שיכול לנטות לריפוי או לכאב מחודש. שכבר מתבסס על הכאבים הישנים. השמש נצמדת אל אורנוס ביום הזה, ואנחנו מרגישים את החוסר סבלנות והרצון לחתור קדימה ולהתחדש בחיים, מתגבר לקראת יום שלישי, ונרגיש אותו גם עד יום שישי ובשבוע הבא, ובכל התקופה הזאת יש איזשהו צורך לחשוב מחוץ לקופסה, לעשות דברים שלא עשיתי בעבר, לאפשר לעצמי להתחדש, להתקלף מהישן, ולנוע קדימה. זה יכול להיות זמן של פריצות דרך מהבחינה הזאת, אבל אנחנו צריכים לשים לב לא להיות עצבניים וחסרי סבלנות אל מי שלא מתקדם קדימה בקצב שלנו מסביב, וחס וחלילה חס שלום לא לזרוק את התינוק עם האמבטיה. רביעי, חמישי, שישי, שבת, אנחנו מרגישים איזושהי אנרגיה שהיא, כמו שאמרתי, קצת יותר אנטי קליימקסית. חשוב לי שבחמישי ושישי אתם לא תהיו שופטים קרים מדי, לא עם עצמכם ולא עם אחרים, אל תהיו דרמטיים יתר על המידה,
יום חמישי הירח בין שבתאי לפלוטו. זה זמן שחשוב מאוד לשים לב דווקא לא לריב עם הקרובים לנו ביותר, עם המשפחה, עם הילדים, עם אשתי, עם בעלי, עם אישי יותר נכון, כפי שנהג בן גוריון לומר זאת. לשים לב לתקשורת שלנו יותר בזמן הזה של יום חמישי ויום שישי, ולסבלנות שיש לנו כלפי אחרים. ויום שבת עצמו הוא מעניין. תראו, אנחנו מגיעים ביום שבת למרובע בין כוכב האנרגיה שלנו, מאדים, לבין כל מה שהוא לא אנחנו. הטבע, האלוהים והבלתי נשלט והבלתי צפוי, והרוחניות, האמת כפי שהיא, נפטון, לא כפי שאנחנו רוצים שתהיה, האשליה שאנחנו רוצים שהיא תהיה. אנחנו יכולים קצת להתעורר מהאשליות שהיו לנו בזמן הזה, זאת אותה תחושה של אנטי קליימקס שדיברתי עליה, לחוות קצת חוסר פוטנציה. תחושה של אני לא באמת יכול להשפיע, זה לא באמת כמו שרציתי, החלום הזה לא באמת הולך להתגשם. אנחנו יכולים להפנות את זה בצורה אגרסיבית גם כלפי עצמנו בזמן הזה. להאשים את עצמנו, ואנחנו צריכים להיות עדינים כלפי עצמנו בזמן הזה. אנחנו צריכים להבין שזה סוג של זמן כזה בשמיים, ואסור לנו לשחק לו לתוך הידיים. ואם אנחנו מרגישים קצת ככה, לחייך להגיד שבועז דיבר על זה, ולהמשיך הלאה להתרכז בטוב ובחיובי. מה שכן, זה זמן מצוין להיות בו בטבע, וזה זמן מצוין להיות בו בדברים של רוחניות, סליחה, ואמנות. אבל דווקא באספקט הזה, אם אתם יוצאים לטייל, יותר להיזהר מתאונות, דווקא במקומות טבעיים, נהרות, ים, עצים, שריפות, כל מיני אסונות טבע הם גם דברים שמאופיינים לאספקט הזה שקורה לנו ב-27 לחודש, ואני מקווה שלא נראה באמת או נשמע על כל מיני מטיילים שיצאו אנחנו לא בעד טרגדיות. אז יותר לשים לב גם אם יוצאים, אבל באופן כללי זה זמן טוב להיות בו בטבע וליהנות בו, רק לא לדחוף את עצמכם יותר מדי באופן קיצוני ולהתאמץ ולקחת יותר מדי ביד. איך אומרים אצלנו, תפסת מרובה לא תפסת. אנחנו גם מתקרבים למרובע בין חירון וג'ונו, הלא היא הרה, אשתו של זהוס, מלכת האלות, אחראית על משפחות, אחראית על הנאמנות שלנו למקום הזה. במרובע לחירון זה מקום כואב ומאתגר, ולכן מאוד לשים לב, כפי שאמרתי, במיוחד במשפחה, במיוחד עם האנשים והגברים שלכם, וכל מה שבאמצע כמובן, גם אם אתם לא אישה ולא גבר, אלא משהו באמצע, גם אם אתם לא החלטתם עדיין, גם אם אתם החלטתם שאתם לא רוצים להחליט, הכל בסדר. להיות יותר זהירים עם האהובים והאהובות לכם בזמן הזה, יותר רגישים, יותר נאמנים. ובנימה הזו אני אברך אתכם בחג אביב שמח, פסח שמח, איסטר שמח, כל חג שאתם חוגגים שיהיה שמח, שבכלל שאתם תהיו שמחים, שתחיו הרבה ותשגשגו, בשם ג'ורג'יה שנופשת לה על הקורסה, ובשמי. תודה רבה ולהתראות.